שלום לכולם, קוראים לי רות, והשיעור שלנו היום יעסוק ברומנטיקה במחול. כשנחלק את השיעור שלנו היום לשני חלקים, כשבחלק הראשון נתמקד במחצית הראשונה של התקופה הרומנטית, ובחלק השני במחצית השנייה. אז סדר השיעור שלנו היום יהיה איזושהי הקדמה כללית למהי רומנטיקה, ניתן גם רקע היסטורי למחצית הראשונה של התקופה הרומנטית, בתוכה נאפיין את המאפיינים של הבלט הרומנטי, ניתן כמה תבחינים ולכל תבחין ניתן דוגמה ממגוון של יצירות מחול, נתמקד בדמות הבלרינה, במקרה הזה בחרתי להדגים דרך מריטה ליוני, שנחשבת לכוכבת התקופה ואחת הראשונות, וכמובן נסכם במשימה קצרה של הנושא. אז נקדים ונאמר שרומנטיקה במחול, או בכלל המונח רומנטיקה, הוא מציין אומנות שהיא מערבת בתוכה תיאור של מציאות יומיומית, אבל שיש בה התרחשות מפתיעה וגם אל-טבעית, יכולים להיות בחזיונות, זיכרונות מן העבר או ניחושים נבואים של העתיד. אנחנו בעצם מבינים שזו מציאות שמערבת בתוכה גם אי-מציאות או משהו שהוא אל-טבעי ומסתורי. בתקופה הרומנטית שעליה אנחנו הולכים לדבר היום, הבלט, שהוא בעצם המחול בתקופה, הוא הפך להיות מקום שבורחים ממנו אליו, ובורחים מהמציאות אליו בעצם. עכשיו אנחנו ניתן איזשהו רקע היסטורי למחצית הראשונה, ונאמר שהמחצית הראשונה מתמקדת בצרפת. התקופה הרומנטית כולה היא מתרחשת בין השנים 1800 ל-1900 לספירה, רק שבמחצית הראשונה היא מתקיימת בצרפת, שם קוראים בעצם כל החידושים וההתפתחויות. לאחר מכן היא עוברת לרוסיה, אנחנו גם נציין את הסיבות למעבר הזה, ומה קורה במעבר הזה, ואיך הבלט משתנה בתקופות. אז אנחנו מדברים על התקופה הרומנטית, כמו שאמרנו, ובתקופה הזאת קורות שורות של מהפכות בצרפת, ובאירופה, ולכל המהפכות האלה יש קשר ישיר לבלט, לתוכן שלו, לנראות שלו, למה שמעסיק את הקהל, את הכוריאוגרפים, היוצרים והרקדנים. יש לנו את המהפכה הצרפתית שדיברה על שוויון בין המעמדות, אנחנו נראה איך זה בא לידי ביטוי בנושאים של הבלטים, גם המהפכה התעשייתית שמביאה איתה חידושים טכנולוגיים ש נכנסים אל הבמה ומשפיעים על הנראות שלה, העלייה של מעמד הביניים, שהוא זה שבעצם מגיע לתיאטראות ובתי האופרה, כמו שמופיע לכם פה בתמונה, תוכלו לראות תמונה של בית אופרה, מבנה מאוד מאוד מפואר, ואביב העמים, התקופה שבה פרחו עמים רבים באירופה, כל אחד מחפש את הזהות והלאומיות שלו, וגם להם אנחנו נראה ביטוי בתוך הבלט. האמנות בכלל בתקופה הרומנטית מתמקדת בכמה נושאים, חזרה לנושאים מהטבע, התעסקות ברגש שעולה הרבה יותר על ההיגיון, תהיה משיכה למסתורין, לאל טבעי, לפנטזיה, צפוי לנו עולם קסום, בואו ניכנס אליו. אז אלו בעצם מאפייני הבלט הרומנטי, ריכזתי אותם לשישה תבחינים, בכל אחד מהם יש כמה תתי תבחינים, יש לנו את מציאות מול דמיון, יהיה קידום של טכניקת הבלט, הכוריאוגרפיה תתמקד במבנים סימטריים וריקודי עמים שהשתלבו בתוכה, תהיה לנו מהפכה מגדרית, זה כיף, ואומנויות שישרתו את הבלט, וכמובן אפקטים חדשניים, בואו נראה איך הם מתקשרים לאותו רקע היסטורי ואיך הם באים לידי ביטוי בבלט. אז אנחנו מתחילים בתבחין הראשון, והוא מציאות מול הדמיון. אנחנו נראה בבלט עם שתי מערכות, כל אחת מהן מאוד שונה אחת מהשנייה. המערכה הראשונה תהיה מציאותית והשנייה תהיה דמיונית. כלומר, הראשונה תתרחש לדוגמה בכפר והשנייה תתרחש ביער מחושף. הדואליות הזאת, ההפכים המנוגדים האלה, הם מלווים את, את כל האומנות בתקופה הרומנטית וגם בתוך הבלט. הבלטים יעסקו בנושאים של מיסטיות, של אל-טבעיות, של רגשות שעולים על ההיגיון, וכמובן, אהבה נכזבת.
כדי בעצם להסביר את העניין הזה של הנושאים של הבלטים, אני אתן לכם דוגמה לעלילה של הבלט הסילפידה, הוא נחשב לבלט הרומנטי הראשון מ-1832. המערכה הראשונה שלנו תהיה באמת מציאותית, תתרחש בחווה סקוטית, ג'יימס הסקוטי מאורס לאפי, ולפני מסיבת האירוסים שלהם הוא מתאהב בסילפידה. סילפידה היא יצור מקונף, על טבעי, שרק הוא יכול לראות אותו. מג'ה מחשפה מגיעה למסיבת האירוסים ואומרת לאפי, ארוסתו של ג'יימס, שהיא תתחתן עם החבר הכי טוב שלו, עם גורם. המערכה השנייה שלנו תתקיים ביער מחושף, שבו חיות ורוקדות הסילפידות, אותן יצורות מקונפות, שלשם מובילה אותו הסילפידה. מג'ה מחשפה, רוקחת מעין צעיף קסום, ואומרת לג'יימס שהצעיף הזה, אם הוא יקרוך אותו סביב הסילפידה, הוא יהפוך אותה באורח פלא וקסם ליצור אנושי. כאשר הוא עושה את זה, הצעיף גורם למותה, הטרגי, ג'יימס נותר לבדו, והוא צופה בארוסתו, מתחתנת עם החבר הכי טוב שלו. אהבה נכזבת אמרנו? אמרנו. בואו נראה קטע מתוך הבלט. כעת נצפה בקטע שמתוך היצירה הסילפידה, שמדגים את אותו סוף טרגי של העלילה שלנו. יכולנו לראות איך נושרות לה הכנפיים, מה שסימל את גסיסתה ומותה. התבחין הבא שלנו מדבר על מהפכה מגדרית. קודם כל, הבלט נקרא על שם הדמות הראשית, הנשית, הסילפידה, ג'יזל, קופליה. המעמד של הרקדן מתערער, התפקיד שלו נועד להדגיש את המרכזיות של האישה בסיפור, הוא זה שיניף אותה ויפאר אותה. התפקיד שלו ברמה הטכנית יהיה יותר מינימלי, הוא בעיקר נועד לקדם את הדמות הנשית. הבלט יהפוך להיות אמנות של נשים הנרקדת בפני גברים. תהיה לנו דמות של בלרינה שהיא עד היום ככה מוכרת לנו, שהיא נוכחת בהתפסים
ובציורים של של התקופה, היא תהיה סמל לנשיות, לחן, לפיתוי, למסתורין, היא תיצור אשליה של ריחוף ובזה היא תהיה בלתי מושגת, היא תהיה ממש אידיאל או מודל לנשיות וליופי. אנחנו נדבר על עלילת הבלט ג'יזל, שהוא אחד, הוא גולת הכותרת של הבלט הרומנטי, עד היום משחזרים אותו. סליחה, המערכה הראשונה שלנו תתרחש בכפר, ג'יזל היא נערה כפרית, היא מתאהבת באלברט הנסיך, אבל הוא מעמיד פנים שהוא אדם פשוט, היא לא יודעת שהוא בן אצולה, אבל הוא בעצם גם מאורס הנסיכה בטילד. ג'יזל מגלה את האמת, היא מנסה לשים קץ לחייה, וכשהיא לא מצליחה, היא לבסוף מתה משברון לב, וכך מסתיימת המערכה הראשונה. השנייה נפתחת ביער מחושף, שמתגוררות בו הוויליז. הוויליז הן נשים שמתו מאהבה נכזבת, ובלילות הן רוקדות, מרקידות גברים למוות, וזו בעצם הנקמה שלהן. אז אלברכט מגיע בלילה לחפש את ג'יזל שהפכה לוויליז, והיא מגנה עליו ושומרת עליו מפני יתר הוויליז, ורוקדת איתו עד שמגיע אור הבוקר, ובכך הוא ניצל, אבל אהבתם עדיין לא יכולה להתממש. בואו נראה דוגמה למעמד של הרקדן בתקופה הזו, מתוך היצירה ג'יזל. דוגמה לבלרינה כסמל לנשיות ולמסתורין מתוך הבלט הסילפידה. אוקיי, וכעת לתבחין הבא שלנו. האומנויות באותה התקופה נועדו כדי לשרת את הבלט, זאת אומרת שהן בשירות הבלט. המוזיקה היא בעלת קשר ותרומה להיפתחות הדרמטית, היא בעלת צעים מוזיקליים, ויש בה מה שנקרא לייט מוטיבים, שזה קטע מוזיקלי שמאפיין דמות, רגש. תכף נראה דוגמה לזה מהבלט ג'יזל. התפאורה תהיה מאוד ריאליסטית ומפורטת. אמרנו, היא תהיה מציאות ודמיון בין שתי המערכות. תהיה לנו תאורת גז, הרי באותה תקופה עוד לא היה לנו חשמל. תאורת הגז נועדה ליצור אשליה של אור הירח ובזה להוסיף נופח מסתורי. מבחינת התלבושות, החצאיות מתקצרות לגובה 7/8, שמה שנחשב מאוד חדשני בתקופה, וזה כדי להדגיש את עבודת כפות הרגליים, את אותה עלייה על נעלי הפוינט, על קצות האצבעות. הטוטו יהיה מבד טול, אוורירי, מתנפנף, עם נעלי פוינט וכנפיים, כל אלה יוצרים לנו את אותה אשליית הריחוף. בואו נראה דוגמאות לכך. קודם כל זה המוטיב המוזיקלי והתנועתי בבלט ג'יזל, זה אותו לייט מוטיב שדיברנו עליו וחוזר על עצמו, יחד עם אותן התנועות, הבלוטה והבלונה, בואו נראה את זה. מעולה.
וכעת לדמות של הבלרינה בתקופה הרומנטית, אמרנו, היא הייתה אותה דמות שאנחנו מכירים היום, בעצם קמה לתחייה בתקופה הזו. אנחנו נדגים את זה דרך אחת הכוכבות המאוד מפורסמות של התקופה, וזו מריטה ליוני. אנחנו רואים פה את פס שלה מתוך הבלט הרומנטי הראשון, הסילפידה. היא הבת של הכוריאוגרף פיליפו טליוני, זה שיצר את הבלט. הוא גם המורה שלה, הוא מאמן אותה, אימונים מאוד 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 קשים, ומכשיר אותה להיות רקדנית שתאפיין ותתרום למאפיינים של התקופה, משכללת עבודת כפות הרגליים שלה, שלפני כן העלייה על כפות, על קצות האצבעות נחשבה למשהו קרקסי, עיתולי, בידורי, הוא הופך את זה לאומנות ממש, והיא שולטת בטכניקה הזאת ומשפיעה על הרקדנים והרקדניות והיוצרים בתקופתה. הוא ממש מתאים את הכוריאוגרפיה למבנה של הגוף שלה, למה שהיא יכולה. הוא רוצה להדגיש את היתרונות שלה. אז אמרנו, היא משכללת את טכניקת הפוינט, היא גם מייצגת את הדמות של הבלרינה, כפי שמתפרסמת באותה תקופה. בכתבים מן התקופה, מריטה ליוני מתוארת כנערה, שיש לה זרועות מאוד ארוכות וצוואר מאוד ארוך, כדי לטשטש את החיסרון הזה, אביה מלביש לה שרשרת פנינים וצמידי פנינים שמקצרים את אותו האורך ושם אותה במעין פוזיציות שמקצרות לה את הידיים, ואת כל הפוזיציות האלה אנחנו רואים כממש מאפיינות של הבלטים. וזה אלה תמונות של מרי, אחת זה ציור והשנייה היא עוד הדפס מן התקופה. בואו נראה שחזור של טליוני מבלט מאוד מפורסם ומכונן בתקופה שנקרא פאדה קטרה. הוא בעצם איחד ארבע רקדניות, פרימות, בלרינות, כוכבות של התקופה לבלט אחד מפואר, שנועד, שאין בו עלילה, הוא רק נועד לפאר את היכולות הטכניות שלהם. מ-1845, אז זה ככה, כבר אנחנו מבינים שלקראת סוף המחצית הראשונה. בואו נראה שחזור של הסולו שלה. התבחין הבא שלנו מדבר על קידום של טכניקת הבלט. הופכים אותה למה שהיא היום, או שהיא התחלה לשכלולים שלה בהמשך. השינוי בתלבושות, כמו שאמרנו, מאפשר תנועות הרבה יותר כלילות, מהירות, יהיו סיבובים, יהיו הרמות וירטואוזיות וקפיצות, אבל הרגל לא תעלה מעל 45 מעלות. ביצירות שאנחנו רואים עכשיו, אנחנו רואים שחזורים, אז אנחנו כן נראה שהרגל תעלה יותר, אבל באותה תקופה, זה לא היה מקובל. אותה עלייה נעלה פוינט שמאוד מייחדת את התקופה, מחזקת את אותה אשליית ריחוף שכבר שוחחנו עליה, שכלול של עבודת הפוינט, ויהיה לנו כמובן בלט לבן, בלט בלנק, מערכה לבנה, שהוא חלק הכרחי בכל בלט, רקדניות אקורד בלה, מה שנקרא רקדניות הלהקה, יהיו כולן לבושות בלבן, הוא קטע בתוך היצירה שאי אפשר בלעדיו, והוא תמיד יהיה נוכח שם, שמדגיש גם את הטכניקה וגם את אותו אידיאל ויופי נשי ששוחחנו עליו. בואו נראה מה זה בלט לבן ביצירה ג'יזל. Thank you.
התוכנית הבא שלנו ידון בעצם במבנים הסימטריים, החשיבות של הסימטריה וריקודי העמים. החשיבות הזאת של המבנים הכוריאוגרפיים השווים, הם עוד, יש להם שורשים עוד מתקופת הרנסנס, שהייתה באמת חשיבות לצורה הגיאומטרית של המבנים בחלל, ממשיכה לתוך, משתכלת בתוך הברוק ומגיעה אלינו אל דרך קלאסית, אל הרומנטית. המבנים יהיו מדויקים, מעגלים, שורות, טורים, ויש לנו ריקודי עמים שנכנסים אל הבמה. באותה תקופה דיברנו על אביב העמים, על אותה פריחה של עמים באירופה, עמים שנחשבו אקזוטיים בשוני שלהם, והקהל חיפש לראות מאפיינים, סליחה, תרבותיים שלהם, ואותו ריקודי פוקלור, ריקודי עמים, עוברים שינוי והופכים להיות ריקודים שמתאימים לבמה, הם מקבלים מאפיינים של מחול בימתי ופחות של מחול עממי, ואנחנו נראה ביטוי שלהם בתוך הבלטים. בואו נראה דוגמה לאותם ריקודים כפריים בג'יזל. והמהפכה התעשייתית שמביאה איתה אפקטים חדשניים אל הבמה, יהיה לנו שימוש בתאורה של גז ועשן, זה ממש תהיה ההתחלה של התאורה, לא כמו שאנחנו מכירים אותה היום. כל אלה נועדו ליצור אשליה של אווירה של לילה, של מסתורין, של כישוף, יהיו לנו גם אמצעי הרמה כמו קבלים ומנופים שנועדו להרים את הבלרינות, לגרום להם להתנתק מהרצפה, להפוך אותם ליצור מקונף ודמיוני. בהתחלה היו עם זה הרבה מאוד תקלות ותאונות. בואו נראה דוגמה לאפקט העשן בג'יזל. וכעת דוגמה לאמצעי הרמה בבלט הסילפידה. אלה היו המאפיינים של הבלט הרומנטי במחצית הראשונה של התקופה. התקופה הזו מגיעה לסופה בעיקר בגלל סגירת בית האופרה של פריז, בו הוא נחשב בעצם המרכז לאותה התפתחות של הבלט הרומנטי. המופע מתחיל להיות צפוי, והבלרינות הכוכבות שעליהן דיברנו מתבגרות. מה שמעביר אותנו בכרטיס טיסה ישיר אל רוסיה, ואנחנו נדבר עליו בחלק השני של השיעור שלנו. לסיכום, לפניכם משימה קצרה על מאפייני הבלט הרומנטי. אני אשמח שתצפו ביצירה קופליה, שגם היא נחשבת לבלט רומנטי, ותנסו לראות את הביטויים ואת הדוגמאות של המאפיינים ביצירה. יש לכם שני ברקודים, אחד מקשר אתכם
אל המאפיינים של הבלט הרומנטי, תוכלו לראות אותם במסמך, והברקוד השני לוקח אתכם לסרטון על היצירה קופליה, שתהיה לכם משימה מענה ופורה.
שלום, כיף שחזרתם. אנחנו בחלק השני של השיעור שלנו, שעוסק במחצית השנייה של התקופה הרומנטית. בואו ניתן לו רקע תקופתי. נגיד שהתקופה מתרחשת ברוסיה, מ-1850 עד 1900. הבלט הופך, משתנה מאוד, בעקבות גם הפעולות הבאות. קודם כל, הבלט הוא נתמך ומסובסד על ידי הצאר הרוסי, זאת אומרת, על ידי השלטון. המעמד של הבלט הוא מאוד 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 גבוה. הרקדנים נחשבים לעובדי מדינה עם קריירה מאוד מוערכת. נוצרים לנו בתי ספר נחשבים, כמו תיאטרון המרינסקי, מה שהכרנו אותו כבלט קירוב, וחזר שוב לשמו המקורי המרינסקי. הם שואבים הרבה מאוד השראה מהבלט מהמערב, ומביאים את טכניקת הבלט לרמת שכלול מאוד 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 גבוהה. יוצר מאוד בולט בתקופה ומשמעותי, כי הרבה מאוד מהמאפיינים של הבלטים מתבססים על דרך היצירה שלו, זה מריוס פטיפה, שהוא היה רקדן בעצמו בסן פטרסבורג, וסליחה, באירופה, ואז הוא עובר לרוסיה, לסן פטרסבורג, והופך להיות כוריאוגרף. יש לו קריירה מאוד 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 מפוארת. במהלך השנים שהוא יוצר ברוסיה, הוא יוצר 54 בלטים. זה המון המון המון. הוא תורם להתפתחות ולשכלול של הבלט הקלאסי. מבחינתו, העלילה והסיפור, זה רק איזושהי מסגרת גם לא מאוד מחייבת, ליצור חגיגה שלמה של מחול וטכניקה. הסיפור הוא כאילו מקדם, אבל בעצם יש קטעים שלמים בתוך הבלט שהם רק לשם הריקוד ולאו דווקא לקידום העלילה. הוא בעצם היוצר המרכזי והריכוזי של הבלט, וכל יתר האומנים או האומנויות הן מתכתבות איתו ובהסכמתו, הן ממשיכות בעבודה שלהם והן משרתות את הבלט. בין הבלטים המפורסמים שלו זה גם הברבורים, פצח האגוזים, היפהפייה הנרדמת ועוד 54 כבר אמרנו. אז בואו נדבר על המאפיינים של הבלט הקיסרי, שכמובן מבוססים על התפיסה והשיטה של פטיפה. קודם כל, נושא הבלטים, הנושאים יהיו נושאים לא מציאותיים של אהבה נחשבת, הסוף מאוד מאוד דרמטי, שכלול של הטכניקה הקלאסית, קודם כל מעשירים את המילון של התנועות וכדי בעצם להפגין יכולת טכנית מאוד מאוד וירטואוזית, משלבים ריקודי פוקלור, ריקודי עמים בתוך הבלט. מבחינת המבנה והאורך של הבלטי, יש בהם בין 4-5 מערכות באורך של 3-4 שעות, ויש שם, כמו שאמרנו קודם, קטעי בלט שהם נועדו רק לשם הצגת הטכניקה בלבד. בואו נראה דוגמה לבאמת שכלול הטכניקה של הבלט מתוך הגם הברבורים. נראה את הקטע של 14 הברבורות הקטנות המפורסם. אוקיי, נראה עוד דוגמה לשכלול של הטכניקה בבלט ריימונדה של פטיפה. שימו לב המפואר הזה. Thank you.
דיברנו על ריקודי עמים, בואו נראה דוגמה לריקוד ספרדי ששזור בתוך אגם הברבורים שלנו. וכעת למאפיינים הבאים שלנו. קודם כל, מעמד הרקדן, אם בתקופה הרומנטית ראיתנו שהוא משמש רק בעצם כמנוף לבלרינה, פה המעמד שלו מתחזק, הוא מקבל תפקידי סולו מפוארים, עם קפיצות, עם הרבה מרכיבים של קפיצות בתוכם. יהיה לנו גם פה בלט לבן, מערכה לבנה שתתאר לנו עולם דמיוני וקסום, הקור דה בלה, אותה להקת הבלט תהיה יותר פעילה. הם משתתפים בקטעים קבוצתיים, הם לא רק נוכחים לשם קישוט או להיות חלק מהתפאורה, יש להם ממש קטעים שלמים שהם משתתפים בהם, והמוזיקה, מוזיקה תהפוך להיות יצירה בפני עצמה. זאת אומרת, שיהיה ניתן לשמוע אותה גם בלי לצפות בבלט, היא הרבה יותר מורכבת, עדיין בטיפה מכתיב דרישות מאוד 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 ספציפיות למלחין, והוא מתרגם את זה בדרכו, והן עומדות בפני עצמן. בואו נראה דוגמה לבלט לבן וקור דה בלה במפצח האגוזים, בריקוד פתיתי השלג. בואו נראה איך מעמד זה הרקדן עולה, נצפה בקטע סולו מתוך מפצח האגוזים. יהיה לנו שינוי בתלבושות, החצאית הרבה הרבה יותר תתקצר, זה יהיה תוצו קצר שעומד, הוא מראה את כל הרגליים ואת הטכניקה ברגליים, האפקטים התיאטרליים שלנו יהיו גם מנורות גז, חבלים, וילונות, כל אלה שמבססים את אותה השליה קסומה, הבלט יהיה גרנדיוזי, הפקות פאר, רבות משתתפים, ישקיעו באושר של הלבוש, התפאורה, והמוזיקה יהיה ממש מפגן וירטואוזי של טכניקת הבלט, ובכל בלט יהיו את החלקים הקבועים שלו, יהיה את הפדדי הריקוד שנועד להראות טכניקה בדואט, את האהבה בין שני הדמויות, בין שתי הדמויות הראשיות, יהיה לנו את הדיברטיסימו וכן הלאה. המבנה של הלהקה יהיה קבוע ובעל היררכיה. לכל להקה יש את בית הספר שלה שמכשיר את הרקדנים. יש לנו את רקדני הלהקה, יש לנו את הרביעייה
שמקבלת תפקידים נוספים. יש לנו את סולני המשנה, וכמובן את הסולנים הראשיים, וכל אחד רוצה למצוא את דרכו להגיע למדרגה הכי גבוהה בסולם ההיררכי. בואו נראה דוגמה להפקת פאר ביפהפייה הנרדמת. אנחנו מגיעים לסופה של התקופה. מה קורה לבלט הרומנטי שלנו? הוא הופך להיות צפוי, לא מקורי. המבנה כל הזמן חוזר על עצמו. הרבה מאוד קטעים שאמרנו נועדו, קטעי בלט שנועדו רק לפאר את הטכניקה ולא לקדם את העלילה. יש מתחיל להתבשל איזשהו רצון לשבור את המסורת הזאת, ויוצרים ומבצעים מקבלים רוח חדשה שפונה חזרה אל פריז. בואו נסכם את הנושא במשימה קצרה, ננסה לעמוד על הנקודות שוני והדמיון בין שתי המחציות של התקופה, מה בעצם דומה בין המחצית הראשונה לבין המחצית השנייה, ומה משתנה. תנסו גם להסיק אולי למה זה משתנה, ולמה דווקא במעבר לרוסיה נוצר השינוי הזה. זהו, תודה רבה לכם שהקשבתם. אני מקווה שהיה לכם שיעור מעשיר, ושיהיה לכם יום נפלא. תודה.